ואנחנו ממשיכים, היום צפויה לעלות בערוץ קשת, סדרת הדרמה המסקרנת בשבילה גיבורים עפים, כמו שאפשר להבין מהשם, היא מבוססת על הספר של אמיר גוטפרוינד, זכרו לברכה, לפחות על קטע ממנו, מתוך הספר, שבו ארבעה חברי ילדות שגם נלחמו יחד, טסים לדרום אמריקה לחפש את אהובתו של אחד מהם, 10 שנים אחרי שהיא נעלמה בקולומביה, והסדרה הזאת כבר זכתה עוד לפני שהיא שודרה בפסטיבל כאן, ומי שמשחקת את הגיבורה יעלי, היא נינת טייב. אהלן נינת, בוקר טוב. היי, בוקר טוב. טוב, מיד תסבירי לנו מה זה בשבילה הגיבורים עפים, אבל קודם אני חייב התייחסות שלך לנטע ברזילי, ראית? ברור, איזו שאלה, מה זה? זה הדבר הראשון שרציתי לפתוח איתו. אני בשוק, אבל לא בשוק. לא היה לי ספק מהרגע הראשון שהיא כל כך הולכת לעשות את זה בענק. זה מדהים, זה מרגש. אני כל כך, כל כך שמחה בשבילה ובשביל כולנו, לחלוטין. בעצם את שפטת אותה באיזשהו שלב בכוכב הבא. נכון, בתוכנית שהתארחתי, כן. אני גם באודישן כבר כשראיתי אותה, זה היה לי ברור שהיא משהו אחר, שהיא משהו מיוחד שלא לא, לא נראה כמותו. אבל אני כל כך שמחה שהיא עשתה את זה, כל כך גאה בה, וואו. אם היית יכולה ללחוש על אוזנה ברגעים האלה של ה... בפוטו פיני שם, מה היית אומרת לה? היא לא צריכה את הלחישות שלי, אתה יודע. כאילו, היא מתאור, היא מתאור, ואני כל כך, גם אם היא לא הייתה זוכה דרך אגב, אבל זה שהיא זכתה זה דבר ענק, זה דבר, זה אומר המון, זה אומר המון, באמת. היא גם כל כך, גם כל כך שונה ממה שאנחנו רגילים לראות, ואני כל כך, כל כך שמחה שהיא עשתה את זה. מאוד מאוד גאה בה, באמת. וזה, אמרתי לה גם כששפטתי אותה, בתוכנית אמרתי לה שכל מה שיש לי להגיד לה זה שאני סומכת אליה, וכן, היא עשתה את זה בענק. היית רוצה גם? הייתי רוצה גם מה? להיות באירוויזיון? לזכות באירוויזיון, מה זה להיות? לזכות באירוויזיון? יש הרבה דברים שזכיתי בחיי, ברוך השם. נראה לי שאני אסתפק בזה בינתיים. נראה לי שאני אסתפק בזה, כן. טוב, נינת טייב, ספרי לנו מה זה בשבילה גיבורים עפים. מה זה בשבילה גיבורים עפים? זה סיפור על חברות מדהימה, על אומץ לב, על אהבה מאוד מאוד גדולה, על מסע לתוך הנפש, לתוך גילוי עצמי של כל ארבעת החברים וגם של יעלי. נורא קשה להסביר מה זה הסדרה הזאת, הסיפור הזה, ככה בכמה מילים. אני שמחה שהיום זה סוף סוף עולה, ואז אנשים יפסיקו לשאול אותי מתי זה עולה, ויאללה, ובוא נראה. אז היום נראה לי שכל מי שסקרן יוכל סוף סוף לראות מה זה הסדרה הזו. אני התאהבתי בסדרה עוד הרבה הרבה לפני שהצילומים התחילו, כשקראתי את התסריטים והייתי פה בבית שלי ב-LA, ועומרי גיוון, הבמאי, שלח לי את התסריטים, ופשוט קראתי את זה כמעט את כל הפרקים בתוך כמה שעות, כי לא יכולתי להפסיק לקרוא ולא האמנתי שאולי יש מצב שאני אהיה חלק מהדבר הזה. ואני מודה ושמחה שאני פשוט זכיתי להיות חלק מהסדרה הזו, כי באמת באמת זה סיפור יוצא דופן, וזה גם הקאסט שאיתי, הם כל כך מוכשרים, וכל אחד מהם הביא לשם דמות כל כך מורכבת וצבעונית ומרגשת וקסומה, ואני באמת באמת גאה להיות חלק מהדבר הגדול הזה. היית בכאן? בזכייה? בטח. היית שם על הבמה כשזכיתם בסדרה, איך היה? היה פיצוץ. כאילו יש לנו בעיה בשיחה, כי אנחנו מדברים על סדרה שהיא עדיין לא קיימת אצל הצופה הישראלי, רק החל מהערב. אבל זאת סדרה שכבר זכתה בסדרה הכי טובה בפסטיבל כאן. נכון, היא זכתה בסדרה הכי טובה. אני חייבת להודות שאני הייתי קצת המומה, לא כי לא האמנתי, אלא כי כשאמרו את השם של הסדרה על הבמה, זה היה לקח לי כמה שניות להבין שמדברים על הסדרה שלנו, ואנחנו כולנו שם צרחנו וקפצנו ושמחנו כל כך שהדבר הזה קרה, ועוד לפני שהסדרה בכלל עלתה איפשהו. אז זה היה ככה מאוד מאוד מחמם ומרגש. כן, וזהו, והיום זה סוף סוף קורה, אני כל כך שמחה, אתה לא מבין, אני מרגישה שאני מתחתנת היום. להבדיל אלף אלפי הבדלות. נינת טייב. כן.
ברור. בעיקר שוחחנו על זכיות והלם מזכיות. נינת טייב בערב בערוץ קשת 12, משחקת את יעלי בשבילה גיבורים עפים. בהצלחה רבה. תודה רבה.